אנחנו ב-20 בפברואר, בואו נראה מה קורה עם הקוביית קרח הזו. איפה המסתה, אילה? הנה, יש עוד קוביה. זה סווייטלודג'. מה, קרס פה? לא, אני קרסתי. רגע, זה מקבל זווית פנימה. איגלו. איפה? אנחנו חייבים זווית פנימה, אנחנו חייבים עוד הרבה. אילן. אילן, קחי עליך ביות. איפה אתה? כאילו נכנסת לי נכון. יש פה הרבה מהנדסי בניין, אני מצלמת וידאו. זה כמו חיבור של מנהרה. ואומניות. תכלס יונתן חסר לנו. יונתן יגיע רק מחר מוצ"ש. תרגיש חופשי, איך שבא. כן, לא, הם לא צריכים אבל. זה בפנים. בוא נגיד, אפשר לשים פה עוד קובייה. יאללה, מוכנים לקובייה פה. מה קובייה? מה קוביות? מוכנים לקובייה. יש קובייה? הנה, הנה קובייה. זה קובייה פרצה. אתה רואה אותה עד הסוף כבר. לא, אתה לא שם קובייה? אני פה צריך לתת קובייה. הנה קובייה. רגע, לפה, לפה דווקא. לא? פה יותר מוכן. קחו איזה. רגע, הוא צריך להניח קובייה. אלה, אלה. יש לך קובייה על הראש. תנו, תנו דיפון. דיפון פנימי, קודם כל דיפון פנימי. קחי, קחי. רגע. דיפון פנימי. פה, עוד. איפה, מבחוץ, אלון. זה נגמר, איך להביא עוד. יש יותר מיני אנשים עובדים, זה אומר שאפשר לקחת עוד צוות ולהתחיל לעבוד במקום אחר. בוא נתחיל שורה, ארץ. בוא נתחיל שורה עם איזה נעשה לה שם כזה. האיגלו עכשיו מגיע לגובה החזה שלי. אין מספיק... בעיה שהוא יצא. צריך להכין פה לשורה חדשה. לנה. הנה עוד קובייה מגיעה. קובייה מגיעה בדמות אריאל. וחצי מזה לא צריכים לתקוף.